נפתור שאלת מתכונת משאלון 581, 5 יחידות הסתברות. היא מורכבת מכל מיני, יש פה ברנולי, יש פה כל מיני. במפעל גדול מאוד, העוסק בבנייה, חלק מהעובדים עובדים באתרי בנייה, כאילו עובדים בחוץ, ואחרים עובדים במשרד. ההסתברות לבחור באקראי שני עובדים במפעל, העובדים באתרי בנייה, גדולה פי שתיים מההסתברות לבחור שני עובדים שרק אחד מהם עובד באתרי בנייה. הסתברות לבחור באקראי שני עובדים במפעל העובדים באתרי בנייה גדולה פי שתיים מההסתברות לבחור שני עובדים שרק אחד מהם עובד באתר בנייה. חשבו את אחוז העובדים במפעל העובדים באתר בנייה. אז בואו נראה. בחברה הזו יש או עובדים שעובדים באתר בנייה, כלומר מחוץ למשרדים, או עובדים שעובדים במשרדים. אז בואו נרשום עובד באתר בנייה, נקרא לזה פי, ההסתברות שעובד עובד באתר בנייה, כלומר האחוז 0.15 וכו' וכו'. ועובד במשרד, במשרד זה יהיה המשלים, נכון? כי יש או זה או זה, אין באמצע. עכשיו ניקח את מה שאמרו לנו ונראה. בוחרים באקראי שני עובדים, אז זה יהיה ברנולי כנראה. העובדים זה, באקראי שני עובדים, העובדים באתרי בנייה, רגע, ההסתברות לבחור באקראי שני עובדים שעובדים באתרי בנייה, מה ההסתברות לבחור שני עובדים ששניהם עובדים באתר בנייה? זה ברנולי. אפשר לעשות בלי ברנולי, אבל אני אעשה את זה ברנולי. זה K, N, מספר האנשים שבחרנו, מספר הניסיונות ל-2, אנחנו רוצים שתי הצלחות. ההצלחה זה ששניהם עובדים באתר בנייה, אז זה ברנולי. 2 מעל 2, P בחזקת שתי הצלחות. המשלים 1 מינוס P, בחזקת מה שנשאר זה בחזקת 0, 2 פחות 2 זה 0. ההסתברות הזו גדולה פי 2 מההסתברות לבחור שני עובדים שאחד מהם בלבד עובד באתר בנייה. מול הצלחה אחת, לבחור שניים, אבל שתהיה הצלחה אחת בלבד. כלומר, המקרה הזה, בחרנו שניים, רוצים הצלחה אחת. רק אחד מהם עובד באתר בנייה, אז זה אחד, שתיים מעל אחד, פי בחזקת אחד, המשלים בחזקת מה שנשאר. שתיים פחות אחד, אחד. עוד פעם, הסתברות לבחור שניים ששניהם עובדים באתר בנייה, לעומת הסתברות לבחור שניים, שרק אחד מהם עובד באתר בנייה, אמרו שזה גדול מזה פי שתיים. אז אם אני רוצה שוויון, אני אכפול את זה כפול שתיים. את זה אני אכפול כפול שתיים וקיבלתי שוויון. טוב, שתיים מעל שתיים זה אחד. אחד מינוס פי בחזקת אפס זה גם אחד. זה פי בריבוע, באמת, מה זה? שתי הצלחות, פי בריבוע. שתיים מעל אחד, תעשו במחשבון, או מי שזוכר או יודע, זה בעצם שתיים. שתיים כפול שתיים זה ארבע, וזה פי וזה פי. במקרים כאלה, דרך אגב, מותר לחלק בפי. פי שונה מאפס, בסדר? כי יש לנו עובדים, אחרת אין פה, אין בחברה הזו עובדים באתר בנייה, אבל יש. אז במקרה הזה, לדוגמה, מותר לחלק בפי. אז פה יהיה פי, ארבע, זה יצטמצם, כן? ארבע כפול אחד מינוס פי. פי שווה 4 מינוס 4P, מעביר את זה לצד השני, זה 5P, מחלק ב-5, פי שווה 0.8. כלומר, ההסתברות שמישהו עובד באתר בנייה זה 0.8, ובמשרד זה 0.2. שאלו אותנו איזה אחוז מהעובדים עובדים באתר בנייה, איזה אחוז, אז נעלה להם באחוז, זה 80%. טוב. חלק מעובדי המפעל שעובדים באתרי בנייה ורק הם קיבלו רכב של המפעל. אמרו שחלק מהעובדים קיבלו רכב מהמפעל ואומרים לנו שאלה שקיבלו זה דווקא אלה שעובדים באתר בנייה ורק הם. איך זה עוזר לי אני לא יודע. עוד פעם, אמרו שחלק מהעובדים במפעל קיבלו רכב. החלק הזה זה רק מאלה שעובדים באתר בנייה. איך זה עוזר לי כרגע? אני לא יודע. אם בוחרים באקראי שני עובדים במפעל הזה, ההסתברות שאחד מהם קיבל רכב של המפעל ואחר לא קיבל רכב של המפעל היא 0.255. אז עוד פעם, נרשום ב-X, קיבל רכב, עובד במפעל שקיבל, לא קיבל רכב. משנה את זה במקום פי נרשום X שלא יבלבל מה שהיה קודם וזה המשלים. X זה ההסתברות שעובד בחברה, קיבל רכב. עכשיו בואו נראה, עוד פעם נתנו לנו שני מצבים, נשווה ביניהם. אם בוחרים באקראי שני עובדים במפעל זה, ההסתברות שאחד מהם קיבל רכב של המפעל, ואחר לא קיבל,
רכב של המפעל היא 0.255. בואו נראה מי זו ההסתברות הזו. מה זה? שאחד קיבל והשני לא קיבל. אז עוד פעם זה ברנולי. בחרו שניים. מספר הצלחות זה אחד. בעצם שומרים שרק אחד מהם, שומרים אחד קיבל והשני לא קיבל, אז בעצם רק אחד קיבל רכב. אז מספר הצלחות זה אחד. ומה זה ההסתברות להצלחה בודדת? זה X. קיבל רכב. אז רק אחד קיבל רכב. וזה שווה לזה. אז בואו נעשה את הברנולי. זה 2 מעל 1. הסתברות בחזקת ההצלחות. משלים. בחזקת מה שנשאר. 2 פחות 1 זה 1. אז הדבר הזה אומרים שזה שווה לככה וככה. 2 מעל 1 זה 2. ו-X ו-X בחזקת 1 זה אותו דבר. יש לנו פה משוואה, נפתור אותה. 2X מינוס 2X בריבוע. את זה אני מעביר לצד שני. מינוס 0.255 שווה 0. נפתור את זה. זה מינוס 2X בריבוע. ועוד 2X מינוס 0.255. אפשר במחשבון. בואו נעשה מוד 5.3. זה מינוס 2. 2. ומינוס 0.255. X שווה 0.85. ו-X שווה, יש עוד תשובה, 0.15. לא אמרו, מצא את שתי האפשרויות, נכון? אז כנראה שאני צריך להחליט לבד איזה אפשרויות, איזה אפשרות לא. שאלו אותי, מה אחוז העובדים שבמפעל הזה שמקבלים כלי רכב, שקיבלו כלי רכב? לכאורה זה 85%, נכון? אם זה 85%, זה 85%. אבל אמרו, שימו לב, אמנם, כאילו 85% מעובדי המפעל קיבלו רכב, אבל אמרו לנו, זוכרים מה אמרו, רק אלה מעובדי הבנייה, מעובדי האתרים, אלה שעובדים באתרים, רק הם, חלק מהם קיבלו. עוד פעם, ורק הם, זה הקטע עם הרק הם. מי שקיבל רכב, הוא לא עובד במשרד, הוא עובד באתר בנייה. כי כתוב ורק הם, הוא עובד באתר בנייה. וגם באלה שעובדים באתר בנייה, לא כולם קיבלו, כתוב חלקם. אז אם אתם 80% עובדים באתר בנייה, ואתם ורק חלק מכם קיבל רכב, כלומר פחות מ-80% מעובדי החברה קיבלו רכב, אז זה לא יכול להיות שמספר עובדי החברה שקיבלו רכב, או אחוז, הוא 85. ולכן נשארנו ב-X שווה 0.15, שוב שאלו על אחוזים, מה אחוז עובדי החברה שקיבל רכב, זה 15%. קיבל רכב. אם מדבר בהסתברות, נהפוך את זה ל-0.15. אנחנו בסעיף ב-2, וזה הולך ככה. בוחרים באקראי שני עובדים במפעל. מה ההסתברות שאחד מהם עובד במשרד, אם ידוע שרק אחד מהם קיבל רכב של המפעל? אם ידוע שרק אחד מהם קיבל רכב של המפעל. אז זה ההסתברות המותנית שאנחנו עושים בה מבוקש חלקי ידוע. מבוקש חלקי ידוע הוא מפשט לנו את החשיבה. בואו נסתכל רגע. אמרנו מבוקש, נרשום פה. מבוקש חלקי ידוע. בואו נראה מה ידוע. בואו נראה מה ידוע. מתחיל מהידוע. אם ידוע שרק אחד מהם קיבל רכב של המפעל. אז שימו לב, זה כתוב לנו לפני זה. ההסתברות שאחד מהם בלבד קיבל רכב של המפעל ואחר לא קיבל היא 0.255. אז בעצם אמרו לנו כבר מההתחלה. פה. ההסתברות שאחד קיבל והשני לא, זה בדיוק ההסתברות שרק אחד מהם קיבל. אז זה 0.255. תכף נחדד את זה גם. אבל זה תקראו אותו ותראו שזה בעצם זה הידוע. מבוקש, בוחרים שני עובדים, במפעל מההסתברות שאחד מהם הוא עובד משרד, עובד במשרד. זה קשה לי להוציא את הענף הזה מפה, המבוקש. אני חייב לראות, זה הידוע, המבוקש הוא מתוך זה, הוא מתוך הידוע. הוא איזה ענף או שתיים מתוך הידוע. אני חייב לבנות עץ שיסביר לי את זה. אז בוא נראה, ידוע שאחד מהם בלבד, הוצאנו שני אנשים, שאחד מהם קיבל רכב. עכשיו בואו נעשה דבר כזה. אפשרות אחת, בחרנו עובד משרד. מה ההסתברות לבחור עובד משרד? זה 0.2. העובד משרד אין לו רכב, זוכרים? אמרנו רק מי שקיבל רכב זה רק אלה עובדי אתר בנייה, חלק מהם.
אז השני, כי אמרו לי, אחד מהם חייב שיהיה לו רכב, אז שני חייב להיות, שימו לב, עובד אתר בנייה, נקרא זה אתר בנייה, עם רכב. אוקיי, משרד. חייב שיהיה אתר בנייה, נכון? כי אמרו, אחד, עוד פעם, ידוע שלאחד מהם יש רכב. אני הולך לבחור שני אנשים, לא עושה ברנולי, אני הולך לעשות שני אנשים, שלאחד מהם בלבד יש רכב, כי זה מה שידוע. אז זה חייב להיות עובד אתר בנייה עם רכב, ולא עובד אתר בנייה בלי רכב. ולא עובד השני, לא יכול להיות משרד. עוד פעם, משרד, עובד בנייה עם רכב, כדי שיהיה אחד בלי רכב ואחד עם רכב. אם יהיה לי השני משרד, זה לא טוב, שניהם בלי רכב. אם השני יהיה לי עובד אתר בנייה בלי רכב, זה לא טוב. עכשיו, מה ההסתברות שיש למישהו מאתר בנייה שהוא עם רכב? זה 0.15. עכשיו בואו נעשה סדר. 15% הם מכל החברה, מכל המפעל, קיבלו רכב, אבל הם כולם מאתר בנייה, מאלה שעובדים באתר בנייה. כמה לא קיבלו רכב? 85%. ושים לב לזה, זה חשוב. 85% לא קיבלו רכב. מכלל עובדי המפעל. כלומר, פה כלולים, מי כלולים פה? עובדי המשרד וגם חלק מעובדי האתר בנייה שלא קיבלו רכב. אנחנו יודעים שכל עובדי המשרד לא קיבלו רכב, נכון? כי אמרו, אלה שקיבלו רכב רק מאתר בנייה. אז 20% מפה הם עובדי משרד. אז 20% זה עובדי משרד שלא קיבלו רכב, כולם לא קיבלו רכב. נשאר לנו ש-60% מכלל העובדים, מכלל העובדים במפעל, זה בעלי עובדי אתר בנייה שלא קיבלו. בואו נעשה סדר. אתר בנייה שקיבל קיבל רכב זה 0.15. אתר בנייה, עובד אתר בנייה שלא קיבל רכב זה 0.65 כפי שהוסבר פה. ממש ממש צריכים להבין את זה. מפה הוצאתי עובד בנייה, אתר בנייה שלא קיבל רכב. אז זה ענף אחד. אם זה משרד זה חייב שיהיה השני אתר בנייה עם רכב, ואתר בנייה עם רכב זה 0.15. הלאה, בואו נראה מה האפשרות הבאה שנוציא. הראשון יצא לי עובד אתר בנייה, אתר בנייה עם רכב, שזה 0.15. השני חייב שיהיה בלי רכב, אז מה האפשרות שיש? השני הוא עובד משרד, כי לעובד משרד אין רכב. עוד פעם, כי מה שידוע זה שיש לאחד מהם בלבד יש רכב, אז אני עושה את העץ שרק לאחד מהם יש רכב. אפשרות שנייה שהראשון אתר בנייה עם רכב והשני אתר בנייה בלי רכב. זה מבטיח לי שהענף הזה הראשון עם רכב וזה בלי רכב. זה יוצא, כמה אמרנו? 0.65. עובד אתר בלי רישיון זה 0.65. בואו נראה אפשרות שלישית, כן? הלו, אני שולף, עובד. מה האפשרות? או שהוא עובד משרד, או שהוא עובד אתר בנייה עם רישיון, או שהוא עובד אתר בנייה בלי רישיון, בלי רכב, סליחה, בלי רכב. אתר בנייה בלי רכב, זה אמרנו, זה 0.65. אז הוא בלי רכב, השני חייב להיות עם רכב, כי רק לאחד מהם יש רכב. אז הוא לא יכול להיות משרד, הוא חייב להיות עובד אתר בנייה עם רכב, שזה 0.15. העץ הזה, אם נעשה זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, זה יצא לנו בדיוק ה-0.255. מוזמנים לבדוק. אז זה הידוע, כל העץ הזה זה ידוע. מתוך זה מה מבוקש? מה ההסתברות? שאחד מהם עובד משרד. כלומר, מכל הענפים האלה שזה, מה שרשום למטה, זה, הענפים האלה זה זה, מתוך כל אלה רוצים שאחד הוא עובד משרד. כלומר, זה זה. או אתר בנייה משרד. לא זה, אין לנו פה משרד. אז עובד משרד זה 0.2 כפול 0.15. ועוד, איפה זה? 0.15, 0.2. שזה בעצם אותו דבר. זה 0.2 כפול 0.15, אני עושה כפול 2, זה 0.06, חלקם 0.255. חלקם 0.255, שוב, זה כל העץ, זה 4 חלקי 17. זו התשובה לסעיף הזה.
אנחנו בסעיף ג' והוא הולך ככה. בוחרים באקראי קבוצה של 5 מעובדי המפעל שעובדים באתרי הבנייה. שימו לב, לא בחרו סתם מעובדי המפעל באופן כללי, אלא מאלה שעובדים באתר הבנייה. מה ההסתברות שרוב חברי הקבוצה קיבלו רכב של המפעל? אז יש פה ברנולי, בחרו 5, N שווה 5. מה מספר ההצלחות? תכף נגדיר מה זה הצלחה. מה ההסתברות שרוב חברי הקבוצה קיבלו רכב? בסדר? זה הצלחה. רוב חברי הקבוצה הם רוצים 3, 4 או 5. כן? זה רוב, מתוך 5. אז נצטרך לעשות ברנולי 3 ל-4 ול-5. עכשיו השאלה P, הסתברות להצלחה. ופה צריך להיזהר. מה ההסתברות שרוב חברי הקבוצה קיבלו רכב של המפעל? אז נקפוץ ונגיד, P שווה 0.15. למה? כי 15% קיבלו רכב. אבל תזכרו, זה 15% מכלל העובדים. אנחנו כרגע עוסקים, הברנולי הזה עוסק, בחרנו מתוך הקבוצה של עובדי אתר בנייה. עכשיו בואו נראה. בואו נפשט את הדברים. כדי לפשט, נאמר שנניח שבמפעל הזה יש 100 עובדים. אתם יכולים לעשות את זה עם כל מספר, פשוט עם 100 זה נוח. יש 100 עובדים. עכשיו אני שואל אתכם, כמה מהם קיבלו רכב? 15. כלומר, יש לי 15 אנשים שיש להם רכב. כמה אנשים עובדי המפעל הם עובדים באתר בנייה? בדקנו קודם, 80%, 80. עכשיו, שימו לב, זה עובדים באתר. מולי, כמה אנשים עובדים באתר? 80. כי זו הקבוצה שממנה אני בוחר. יש לי 80 אנשים. מה ההסתברות? עוד פעם, כי אני בוחר 5 אנשים מתוך אלה שהם באתר בנייה. מולי עומדים 80 אנשים. מה ההסתברות שאני אבחר מישהו עם רישיון? רישיון. מישהו שקיבל רכב? יש לי 15. באולם הזה יש 15 שיש להם רכב? מתוך כמה? לא מתוך 100, לא מתוך כלל העובדים, אלא מתוך 80. באולם יש 15 אנשים שיש להם רכב מתוך 80. למה? כי בחרנו אנשים מתוך אלה שעובדים באתר בנייה, מתוך ה-80. נצמצם את זה. פי שווה 3/16, אני רשום את זה. ועכשיו יהיה פה ברנולי, אומנם ארוך, במחשבון, אבל לא מסובך. ברגע שהתארתי, אז זהו. ברנולי, אז יש לנו. בוא נעשה ככה, פי ל-3, אז זה 5 מעל 3. 3/16 בחזקת 3 כפול המשלים, המשלים זה 13/16 בחזקת מה שנשאר. פי 4 זה 5 מעל 4, 3/16 בחזקת 4, המשלים 13/16 בחזקת מה שנשאר זה חזקת 1. ופי 5 הצלחות, מי שכבר יודע את זה, זה בעצם, הנה הצלחה. ואני רוצה 5. מי שעדיין לא סגור על זה, יכול לעשות 5 מעל 5, ואז מה שנשאר, 13/16 בחזקת 0. זה ייצא אותו דבר. זה ועוד זה ועוד זה, זה ההסתברות המבוקשת, וחישבתי את זה קודם, זה 0.04877. חשוב להבין את זה, זה נישות, זה התמקצעות. בסדר? זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.